כשידידי ערן רולס ביקש ממני להצטרף לוועדת ההיגוי לקבוע את התכנים של עיר הנדל"ן, שנינו הסכמנו ביחד שהנושא הכי חם היום והכי מעניין זה סביבות העבודה החדשות. פתגם סיני עתיק שאומר, כאשר נושבת רוח השינוי, יש אנשים שבונים חומות ויש אנשים שבונים תחנות רוח. אנחנו כרגע נדון באנשים שבונים תחנות רוח, כי רוחות השינוי מנשבות ומנשבות חזק. סיימון סינק, סופר ויועץ שיווק ממוצא בריטי אמריקאי, קבע את מעגל הזהב. Why, how וה-what. Why? למה בעצם לשנות את סביבת העבודה? מה לא עובד היום נכון? למה כל החיילי קו-וורקינג שקמים בארץ ובעולם הם כמעט מלאים בתפוסה מלאה ויש להם רשימות המתנה? היום מרכיבים את שוק העבודה 4 דורות של עובדים. הסניורס, הבייבי בומרס, דור ה-X ודור ה-Y. הפער בין 3 הדורות הראשונים לבין דור ה-Y הוא עצום. דור ה-Y מפיק את רוב הידע שלו על ידי סיור מוחות. הוא קם ב-9, מגיע לעבודה ב-11 עם הכלב, יש לו במשרד חדרי משחקים, מסעדות, הוא שותה בירה עם חברים, הבילוי זה במשרד. איך עושים את זה? מה זה ה-How? בונים חללים יפים יותר, מרווחים יותר, שמאפשרים סביבת עבודה שונה. וה-What? אנחנו עוברים בהדרגה ממשרדים עם חדר ועם דלת וקיוביקסים, אנחנו עוברים לחללי עבודה משותפים עם מרחבים אחרים, עם חללים שונים לחלוטין, שעליהם אנחנו נרחיב בהמשך.